רוצה שהציבור הישראלי ידע מה ההסברה הישראלית, או ממה ההסברה הישראלית מתמודדת. וצריך להבין, כן? מה שאנחנו עומדים עכשיו לראות, זה קטע שהוא פשוט להוציא דיבתה של מדינת ישראל. אתה יודע מה? בוא קטע מטורלל, בואו נקדים ונאמר. פשוט מטורלל. שהדבר הזה תופס תיאוריות הזויות שתופסות תאוצה. אנחנו כאן יכולים להגיד, אנחנו לא רוצים לראות את זה ולהתעלם מזה, אבל אתה אומר, הדברים האלה בעולם, זה דברים שאנשים קונים. אז בוא נראה, ואני אגיד לך אחר כך מי קנה את הדברים האלה ואיך זה מהדהד, אבל בוא תראו את ההזיה הבאה. הבטול הודיע ורג'די, אוטלגו עלי כלב. כלב הזה אמר, סנעה ג'ינס. ג'מלתן ותפסילה. هذه اللحظة يعني كانت من يعني أصعب اللحظات اللي أنا عشتها تعذيب وكل اللي شفته كوم المنظر هذا كان كوم تاني פייק ניוז בכל צורה אפשרית, אבל מעבר לפייק ניוז, הפיגוע הזה, פיגוע הסברתי כנגד מדינת ישראל, זה מהודהד, זה כבר עבר את המיליוני צפיות. אנשים עכשיו מאמינים, בטח ובטח בעולם הערבי, מאמינים שישראל מאמנת כלבים כדי לאנוס אסירים פלסטינים. עכשיו אני שואל, מישהו בדק מהם, מי שאמר בוא נעשה קצת בדיקת עובדות, כלום ושום דבר, זה גם לא מעניין אותם. יש איזשהו גוף רשמי כאן או מישהו שמוציא סרטון שמראה מי האיש הזה, מה הרקע שלו, מה הסיפור? הרמת לי להנחתה בכל העצבים עכשיו שיש. זה בדיוק על מה שאני מדבר. איך ייתכן בזמן שאנחנו מבלבלים את השכל בכנסת על כל מיני דברים כאלה ואחרים ולא מתעסקים בעיקר, ובעיקר זה החיילים שלנו וזה החטופים שלנו וזה ההסברה הישראלית שהכל מתחבר ביחד, הכל מתחבר ביחד, ואנשים לא מבינים את זה. אולי אין לנו עכשיו בתוך הממשלה אנשים שיעשו הסברה ישראלית כמו שצריך, אז העם יעשה. ומכאן הבקשה שלי, ראיתם דברים כאלה, חשוב לדווח עליהם, חשוב לשים הערות. וכמו שאני רוצה להגיד לכם, עובדתית למשל, יש לנו נשיא לשעבר טראמפ שאשכרה פרסם בכל הרשתות החברתיות שלו פנייה לציבור שלו, לעוקבים שלו, לכו ותצפו בסרט זעקות ואז שתיקה של חברת ההפקות קסטינה תקשורת, שפשוט מדברות על הזוועות והפשיעה המינית של חמאס. טראמפ עושה את זה. החברה הישראלית צריכה להיות חלק מההסברה הישראלית. דגל ישראל, תגובה מסוימת, שיתוף מסוים, הכל, רק תהיו חלק מזה. אנחנו כבר מיעוט גם ככה מול אותם מיליונים. אני מתחנן אליכם, תהיו חלק מההסברה הישראלית האזרחית.